סיפור אמיתי שקרה בשבוע שעבר וגרם לי להבין שזו הפעולה שקיימת בילדים שלנו ואנחנו חייבים לעזור להם עכשיו להפסיק אותה. אמא של בעלי באה לעזור לי עם הילדה עכשיו כשבעלי בחו"ל למשך חודש והיא חיכתה מחוץ לדלת ואני לא הייתי בדיוק בבית למרות שקבענו. אכלתי את עצמי שעות על זה שהשארתי אותה בחוץ ואיך עשיתי את זה ואיזה בושות ולא נעים ואיך היא בטח מרגישה עכשיו. וואי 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 כמה נקיפות מצפון, כל זה לא קרה סתם, זה קרה כי שנים על גבי שנים חייתי במחשבה של ביקורת עצמית, תחשוב טוב טוב על מה שעשית ואם זה מתאים או לא מתאים, וכך למדתי פשוט לבקר את עצמי בכפייתיות. לכן אני כל כך נגד המילה ביקורת עצמית, זה גומר את הנפש והאישיות. במקום זה פשוט תנו מקום לרגשות של הילדים שלכם, תשקפו להם את המצב והתוצאה, תבדקו מולם האם הם רצו לפעול אחרת או ירצו לפעול אחרת בפעם הבאה, תחזקו אותם על כל נוד קטן שהם עושים ותסבירו בדיוק מה הם עשו שגרם להם למשהו חיובי בחיים שלהם. באינסטגרם שלי אני משתפת בדיוק איך לעשות את זה ולהציל את הילדים שלכם. עד אתכם, שתפו אותי כאן בתגובות ובואו לעקוב באינסטגרם.